אקרא בשבילך את כל החוקים. אתה פסיכי, עקשן ומעצבן. אבל אני לא פוחדת מכלום. אני אוהבת אותך. ואני גם יודעת מה אתה חושב עליי. כן, חושב. מבחינתך, אני רק סוף עליו של החיים שלך. מבחינתך הכל חלף מזמן. הנאורים, התהילה, האהבה, נשאר רק מה הדברות המשבר הזה. מבחינתך אני אמרת שלך. נדב אותי. אני רוצה שתראה.